ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כשפגשתי אותך לראשונה, בערה בלב אש שלא קפתה, עצמתי עיניים וביקשתי משאלה שלנצח ארגיש לצדך. כי הזמן עובר והשעון מתקתק, הלב דופק, אתה אותי מרתק, מבט עיניך רואות ומרגישות. הילה ויניב זוג יפה ומדהים, מיוחד. המון הצלחה בזוגיות שלהם. כל כך שמח שהם הגיעו לחופה, ושיר פגז. שיהיה להם חיים טובים ומאושרים, ושהילה כמובן תצליח גם במוזיקה. צריך כבר קליפ, אורן. שיר מהמם, ישרה פצצה, שיהיה להם רק טוב בעזרת השם, אושר. המון מזל טוב. ממני ומהחוק שלי, אריאל שליכטר דה ליאון. נגיד לכם מזל טוב. בקרוב. עכשיו אתם בעצם שכנים, אז אולי יהיה עוד כמה שירים. נכון, בעזרת השם, אולי נעשה לה עוד שיר אחד. תמיד היא מזמרת ענקית, חבל על הזמן. הילה ויניב חברים טובים, יודעים לכבד, ואני באתי לכבד אתכם, כי מגיע לכם, אתם זוג מהשמיים. מאחלות להילה הרבה אושר. שמי, אם טהר פה, הולכת להיות טברנה עד הבוקר. הזמן עובר והשעון מתקתק, הלב דופק, אתה אותי מרתק, מבט עיניך רואות ומרגישות. כאן נקבע בואו לקבל את החתן והכלה עם מחיאות הכפיים שלכם בבקשה, ושימו לב לביצוע השיר המיוחד. קודם כל היום הייתה הפתעה, חוץ מהחתונה היה גם שיר שאף אחד לא ידע, ואתה היית, חוץ ממך אף אחד לא ידע אני חושב. כן, עבדנו על זה בכיף לפני כבר 4 חודשים, היא רצתה את זה עד החתונה, ושזה ייחשף רק בחתונה, רק הערב. וזה שיר שנקרא נלחמת עם הלב. היא יודעת לרגש. באמת היא נלחמת, היא עובדת קשה בשביל להגיע למקורות. אני לא רק שמעתי אותה מהשרה, אני איך שבאתי, הגעתי, היא בדיוק שרה, וצילמתי אותה בלייב לפייסבוק. הייתי באמת להיות שותף להפתעה הזאת. מרגש, זה כמו תינוק שנולד. ודורון מירן אומר, אתה תגיד. יא חלאו. יא חלאו, עד 120. יא חלאו, איזה קצב. יא חלאו, זה מהלב. יא חלאו, אתכם אוהב. יא חלאו, איזה קצב. יא חלאו, זה מהלב. יא חלאו, אתכם אוהב. קודם כל הרבה אושר, מזל טוב, זוג מדהים, אחים יקרים שלנו, אנחנו מתים עליהם. גם הוא, אני טוען שהם הזוג הכי יפה שיש. אין יותר יפים מהם, גם הילה וגם יניב. אהבה, אחווה, דעה אחת, בגוף אחד, לכל החיים. ובהזדמנות זו המון מזל טוב. שכל החיים שלכם יהיו כמו דואט אחד גדול. אמן ואמן. טוב לזוג הכי יפה בארץ, הדוגמן והדוגמנית, הילה מאור. אתה החבר הטוב, והוא החבר הכי טוב, אתה יודע למה? למה? כי אין כי הוא שומר על הכספת. הוא שומר על הכספת. יא חלאו, איזה קצב. יא חלאו, זה מהלב. יא חלאו, אתכם אוהב. יא חלאו, איזה
חלאולאו, אתכם אוהב, יא חלאולאו. היום החשוב הגיע, ואני לא מדבר על צרפת ובריטניה חצי גמר, אני מדבר על החגיגה האמיתית, החתונה. והערך המוסף וההפתעה זה בעצם השיר שלה. האמת, כן, רציתי את זה הפתעה לבעלי, ליניב אברהם. אין לו מושג בכלל שזה היה אמור להיות. אני הקלטתי את השיר הזה, זה נקרא נלחמת עם הלב. זה שיר שכתב לי איציק עבדי, ואיבד אותו אייבי קזס. האמת, אני הופתעתי מכולם, כולם באו לשמח. אני אוהבת את כולם, ושנתראה רק בשמחות, ואני מאחלת לעצמי שהשיר הזה יכניס עוד הרבה קלות לחופה בעזרת השם. וזה המקום באמת והזמן לומר תודה לכל החברים. תודה לכולם שבאו לכבד אותנו, באמת זה לא מובן מאליו. בכלל לא. וזה מעניין, חבר'ה, הערב רק התחיל, סליחה. ובווינר כמה, מי ייקח, צרפת או בריטניה? צרפת. אתה תותח, אתה נדיר, אתה מלאך, אני נסיכה בגללך נסיך, את חושתי גילית הנסיך שלי, נגעת בליבה של נסיכה צמאה, שיקורה ממך מקסם אהבה. אתה הורס, אתה תותח, אתה נדיר, אתה מלאך,